איתנו לטום. מארץ של בוקס מלח הגומי. אני הבאתי למשימה את אדל ואת עידן. וואו. רגע, שמעתי את זה בפנים. אומייגוד. מה, צריך לטום הכל? כן. כן. מה כן? יש פה 200 ממתקים. תקשיבו, את זה אתם ככה מסובבים. אנטיביוטיקה. את רוצה לטום? יש גם צ'יפס, המבורגר, גומי מילקשייק. קולה. הולכים לטעום סקיטה. איזה טעם זה? חמוד. תראו מה יש לי פה. ממתק גומי בטעם סופר מנגו. אתם מוכנים? או! שלום. קושיות בזמניית בוא אותה. מנגה. זה טעים. אדל חיכתה לזה. אדל אמרה לי שזה טרנד. יואו, אני בהלם כזה. אומייגאד, בא לי את הקליפה. איכסה, לא אוכלים אותה. סתם. לא רוצה. סתם. אני לא רוצה. חייב. זה כזה. זה טרופי. לא, זה יתפוצץ לך לפה. בואו נצייר פה שימי לב. בצד אבל אמרתי. בתיאבון, אני רוצה לטעום את הג'ל. לא, אתה טועה. לפה, אני לא רוצה לפה, נו. דברים מהשווים באמת, אמרתי לעצמי. זה שלי. ביי!